אנחנו אוחזים את הגליל משני הקצוות, כן? ומרימים אותו מעל הראש, כך שהגליל בדיוק מעל הקודקוד. בדיוק מעל הקודקוד, אפשר להעביר אותו אולי קצת אחורה פה. זהו. אנחנו שואפים אוויר, עם הוצאת אוויר, אנחנו מטים את הגב קדימה. זאת הטיה, יש לנו ציר מאוד נמוך. הציר הוא מפרק הירך. מכאן אנחנו תולים את הראש ותולים את כל עמוד השדרה קדימה. יש לנו דימוי של הטבור שרוצה להגיע אל הרצפה, כן? והעמוד השדרה מאוד מוערך כמובן. אנחנו לוקחים אוויר, עם הוצאת אוויר, השקעה חזקה מאוד של שרירי הבטן, המותנית מתקמרת לאחור, ואנחנו לאט לאט מתרוממים מהחלק התחתון. הדימוי הוא של חוליה אחרי חוליה, זה דימוי. קשה מאוד לעשות את זה מדויק. הגענו למצב ישר, עמוד שדרה לגמרי ישר, קודקוד מקביל לתקרה. אנחנו לוקחים אוויר, עם הוצאת אוויר אנחנו מפנים את החזית ימינה. עם הגליל, הראש הולך ביחד. ואנחנו מכופפים את המרפקים לאחור תוך כדי הוצאת אוויר ומיישרים. ויש לנו כפיפה של המרפקים ואישור. עם האישור ניקח אוויר ונפנה את החזית שלנו עוד קצת ימינה עם הוצאת אוויר. ואישור והוצאת אוויר וניקח אוויר. ועם הוצאת אוויר הטיה של הגוף קדימה, לכיוון ימין, מקסימום ימין, הטיה מקסימום ימין. נשאר שם רגע, ניקח אוויר, עם הוצאת אוויר תלייה של ראש, כל עמוד השדרה, מתח לכיוון הברך. קודם הייתה לנו עבודת כוח, עכשיו יש לנו עבודת הערכה, הגמשה של כל שרירי הגב. אנחנו תופסים שוב את הגליל משני